היי סבין, באתי לשים את הקסדה שלי לתיקון. אין בעיה, תחזור עוד שעתיים. טוב, קבענו. היי, חזרתי, מה שם הקסדה שלי? בבקשה, שיפצתי אותה במיוחד עבורך. סבין, היא קצת לוחצת. לא נורא, זה כמו נעליים, זה ימתח עם הזמן. נו, זה נראה לכם הגיוני, חבר'ה? כן, לי זה נראה הגיוני. וזה... שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב יגאל מיגאל סמטרס, והיום אני מביא לכם את הסיקור של סבין רן מסטאר וורס רייבלס, הסדרה המצוירת המקדימה. אני חושב שזו אחת הדמויות היותר יפות והמעניינות שיש בסדרה המצוירת הזאת. אנחנו מדברים פה על בלק סיריס, ואני מאוד שמח שהם נכנסו באמת לתחום הזה של הסדרה הזאת והביאו לנו את קיינן. חבל שעדיין אין לנו את עזרה, ואם הם יוצאו את עזרה, מעניין באיזה גרסה יוצאו אותה. בכל מקרה, ככה סבין נראית, היא צבעונית מאוד. אנחנו נדבר על הפירוט שנפתח את האריזה, הוא עם היטב את כל הוויזרים שהיא מגיעה איתם, ומאחור אנחנו רואים את התמונה שלה בסוג של אפור כזה וכמה מילים עליה. טוב, בואו נוציא את זה מהאריזה ונמשיך בסיכום. הנה סבין רן מחוץ לאריזה, שתי מילים עליה. אנחנו הכרנו אותה בסדרה ה-Star Wars Rebels, או בשמה העברי, מלחמת הכוכבים המורדים. היא מנדלורית. מה זה מנדלורית? חבר'ה, בובה פט, ג'אנגו פט, הם מנדלורים. הם כמו אנשים תכלס נראים, אבל הם יותר חזקים, יותר מהירים, ובכלל הם חיים לפי חוקים מאוד מאוד ספציפיים. הם לוחמים, יש שם המון כבוד אחד לשני, כבוד למסורת הקרב, יש שם דברים כאלה כמו ג'וס, כמו דו קרב ודברים כאלה. זה המנדלורים. היא ספציפית סוג של ברחה מהמשפחה שלה, מהשבט שלה, ואימא שלה היא המלכה של השבט, הראש השבט, איך שלא נקרא לזה, והיא הצטרפה למורדים בזמן שהמנדלורים תכלס הצטרפו לאימפריה. לכן בשבט שלה עד לא מזמן ראו אותה בתור בוגדת. היא מומחית בשני דברים, בלחימה ובמיוחד בחומרי נפץ, ודבר שני, היא מומחית בגרפיטי, ואנחנו תכף נראה את זה לדמות. טוב, בואו נסתכל עליהם מקרוב. הדמויות בכלל עברו פה האנשה מסוימת, הם לא בדיוק נראים אחד אחד כמו בסדרה, מבחינת הפנים, מבחינת לבוש, כן. למה? כי הם רצו לתת להם מראה יותר אנושי. היא באמת דומה לעצמה כמו שנראתה בסדרה, אבל עדיין בסדרה לדעתי יותר יפה. אני דווקא חושב שזה טעות מבחינת הסברו היה לעשות כזה דבר, עדיף היו משאירים אותם מצוירים יותר. לדעתי זה היה הרבה יותר יפה, יותר אותנטי מאשר דמות שהיא דומה, אבל לא בדיוק כמו שהיא אמורה להיות. אז אנחנו יכולים לראות את השיער שלה, וזה חלק מהעניין. היא צובעת את השיער שלה בצבע מאוד מעניין, בדרך כלל זה צבע משתלב של להבה או משהו, היה לאדום לפני זה, עכשיו יש כחול, שזה מין להבה כזאת שעוברת מכחול לצהוב, שזה נחמד. בעיניים יש פה איזו בעיה מסוימת, היא קצת פוזלת האמת, והשפתיים דווקא צבועות טוב. סך כל הפיסול פנים בסדר, אם כי אני מעדיף שזה יהיה יותר דומה למקור. עכשיו שימו לב למגן שלה, נכון? יש איזושהי תזכורת או דמיון לאיך שבובה וג'אנגו פט היו מתלבשים במגנים פה, אז גם לה יש את זה, ואתם יכולים לראות הרבה הרבה צביעות נורא מעניינות שיש לה פה אדום. קודם כל אני מאוד אהבתי שההסברו עשו הרבה מן שפשופים כאלה על השריון שלה, כי הוא אמור להיות לכאורה מתכת וזה נורא יפה, וגם כל מיני קשקושים פה. למשל שימו לב על הכתפיים פה, אתם רואים את כל השפשופים האלה, זה הכל מקרבות. פה היא ציירה לעצמה משהו בצהוב, פה היא עשתה לעצמה מן משבצות כאלה, אפור שחור, מאוד יפה. ושימו לב על הידיים שלה פה ועל הרגליים הזה שלה, יש הרבה שיריות של ספרי צבע, כי היא משתמשת, היא עושה גרפיטי. אוקיי, אז ככה נראית מאחור, המכנס כזה בשילוב של שני גוונים של בז' נחמד, והרגליים אתם יכולים להיות בורדות עם הלכלוך שדיברתי עליו. מבחינת יכולות התנועה, הראש שלה יכול לנוע לצדדים, יורד, עולה, פיבוט, כתף יוצאת החוצה, מגן עולה למעלה, לא מפריע, זה מצוין. 360 מעלות, אין סיבוב בזרוע, ישנו קיפול וסיבוב במרפק. בכף היד יכולה להסתובב, לעלות ולרדת למעלה ולמטה. יש ציר משהו בין הגן לחזה, שזה ציר כדורי, יכולה ללכת לכל הכיוונים. הרגליים הולכים לצדדים, עד לפה, קדימה, אחורה, סיבוב בירך, קיפול כפול, יפה מאוד בזכות המגן בברך, והקרסול עולה, יורד, פיבוט לצדדים וחורים ליתדות. יחסית לעובדה שהיא דמות נשית, כן אפשר להעמיד אותה בקלות, שזה טוב מאוד, כי בדרך כלל הרגליים הקטנות עושות בעיות. היא מקבלת את הוויזרים. דבר ראשון, היא מקבלת את החומר נפץ, שאת האמת, האיחוד שלו לא להיט, זה פשוט משהו שעשוי מצבע אפור וזהו, אפור כסוף כזה, אין על זה שום צביעות. היא מקבלת שני אקדחים אייקוניים שלה, שזה דווקא נראה פגז,
אוקיי? והם אותו דבר, אז אני הרי אחד, והם כן צבועים בכסוף, שזה מאוד יפה. באמת אקדחים לא סטנדרטיים, מאוד מאוד מיוחדים כאלה, הם מרובעים, לא מעוגלים בכלל, והיא מקבלת קסדה, ומה שמגניב בקסדה הזאת זה כמה דברים. קודם כל היא נראית פגז, אוקיי? אין ספק. קסדה מנדלורית, מאוד דומה למה שראינו אצל בובה פט, אצל ג'אנגו פט, ואני מאוד אהבתי שהמכשור הזה לאן יורד, כדי שתוכל לקבל, וזה לא ראש חליפי, זה אשכרה קסדה שאפשר לעלות לה למעלה על, על הראש בצורה כזאת. שזה מעניין, מעניין מאוד. אמנם לא הייתי ממליץ לעשות את זה הרבה, מסיבה פשוטה, אתם תורידו את הצבע של הפנים בטעות. אתם רואים, זה יורד מאוד בקושי, אז אני ממליץ להחליט איך אתם רוצים שזה ייראה, ואז לעלות ולהוריד את זה לפי הצורך. עכשיו אני הולך לתת לה את הנשקים, כמו שאני חושב שזה אמור להיות נכון, ונראה איך זה ייראה. ככה אני חושב שכדאי להציג אותה, כמובן שאפשר תמיד לשים את האקדחים פה במנצאים שלהם, אבל במקום זה שמתי פה את החומר נפץ, את האקדחים כי ככה יורה תמיד עם שתי ידיים, ואת הקסדה העדפתי לא לשים לה לראש, היא תהיה ליד הדמות, גם לא משהו שאני אשים אצלי באבזור, אלא פשוט ליד הדמות, אפשר לתת את זה ביד, יש המון אלטרנטיבות, אבל בגלל שהצביעה של הפנים, או יותר נכון של השיער כל כך יפה, לא כדאי לשים לה את הקסדה. למרות שאם הקסדה היא נראית בדיוק כמו שנראית בסרט המצויר, בלי האנשה הזאת של הפנים. מבחינת השוואת גדלים, בואו נראה, גובה הוא, אוקיי, באזור ה-5.5 אינץ', מאוד הגיוני, בחורה, אז היא אמורה להיות קצת יותר נמוכה מ-6 אינץ', והנה היא ליד איירון מן, מרק 43, מדידה שלי, שתכלס הכל מסתדר. בלק סיריס, תכלס זה מרוול לג'נדס של סטאר וורס. המחיר של הדמות הזאת היה כנראה באזור ה-30 דולר, זה נקנה בסט של 4. סוד לא מאזולים יותר אם אני לא טועה, אז נקנה בביג בד טוי סטור כמו רוב הדמויות שלי. תגידו לי, אם אתם צופים בסדרת הרייבלס, מי הדמות שאתם הכי אוהבים בסדרה? בבקשה תרשמו את הכל בתגובות למטה. אז חברים, הנה את המזכירה שלי של סבין, בבקשה שימו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם יגאל ויגאל סמט טוי סטור, תודה שהייתם בדיוק וניפגש בסיקור הבא.